מתמודדים עם בעיה בריאותית כלשהי? מקבלים טיפול אך לאחר שיפור זמני, הבעיה חוזרת ובגדול? התרופות שקיבלתם מהרופא גרמו לירידה אכזרית באיכות החיים שלכם? מתוסכלים ולא יודעים איך להחזיר לעצמכם את הבריאות שלכם? שלום, שמי מיקה ארליך, אני עוסקת בתוספי תזונה כבר למעלה מ-25 שנים. באמצעות תוספי התזונה הטובים ביותר הקיימים היום בשוק, אני מובילה מעל 1,000 לקוחות להצלחה, בין היתר בבעיות לחץ דם, כולסטרול, נשירת שיער, מערכת חיסונית חלשה, הפרעות קשב וריכוז, ואף במחלת הסוכרת הצלחתי לסייע לרבים לצאת מהזרקות האינסולין, כולל בן זוגי. אני רוצה להזמין אתכם לקבל בחינם את 10 הטיפים שיעזרו לכם לשפר ולחולל שינוי משמעותי בבריאות שלכם, להגיע לתוצאות מרשימות ולקבל הכוונה לדרך חיים בריאה יותר. על מנת לקבל בחינם את 10 הטיפים לדרך חיים בריאה יותר, כל שעליכם לעשות הוא להכניס שם ואימייל בטופס פה באתר, ו10 הטיפים כבר בדרך אליכם. אם יש לכם שאלות ספציפיות, אתם יותר ממוזמנים לשלוח לי אימייל, ואענה בשמחה בהקדם.